לרופא, תודה רבה לדוקטור יעל פוליטי. החלזיה היא מחלת ושת שמונעת מעבר תקין של מזון מהפה לקיבה. לרוב היא מצריכה טיפול כירורגי. בעולם מתפתח לאחרונה טיפול חדשני שבקרוב יבוצע גם בארץ. על כך נדבר עם פרופסור פרד קוניקוף, שהוא מנהל המכון למחלות דרכי העיכול והכבד במרכז הרפואי מאיר בכפר סבא. מילה אחת, איך נגרמת החלזיה? איך נגרמת אותה היצרות של הוושת? במילה אחת אנחנו שתי מילים. ארבע מילים. אבל הפגם הוא בסוגר התחתון של הוושת, שבו למעשה יש שליטה על תפקוד הוושת מעבר מזון. הוושת מתפקד בצורה נוירולוגית מאוד מורכבת, שכשאנחנו בולים, הוושת מתכווץ בצורה מסודרת, אנחנו קוראים לזה פריסטלטיקה, שדוחפת את המזון שאנחנו בלענו. ההתכווצות היא מלמעלה, למטה, וככה המזון נדחף. שזאת למעשה התכווצות שקורית לכל אורך מערכת העיכול. וכך כשאנחנו בולים, המזון או הבולוס של המזון שאנחנו בולים נדחף פנימה לתוך הקיבה. במעבר בין הוושת והקיבה יש שריר סוגר, ספינקטר שאנחנו קוראים לו, שהוא למעשה שסתום חד-כיווני, מאפשר למזון להיכנס לתוך הקיבה, אבל מונע מהתוכן של הקיבה שהוא חומצי ומאוד מזיק, לחזור בחזרה לתוך הוושת. עכשיו, הספינקטר הזה הוא גם כן מבוקר על ידי תהליך הבליעה ותהליכים נוירולוגיים. כשאנחנו בולים, יש דחיפה של המזון על ידי הגל הפריסטלטי, אבל יש גם הרפאיה של הספינקטר הזה, של התחתון, ובמחלת החלזיה המנגנון הזה הוא פגום. ישנו קיבוץ בלתי פוסק של הספינקטר הזה, והוא לא נפתח בעת הבליעה, ולכן הוא למעשה מונע את מעבר המזון לתוך הקיבה. זו למעשה בעיה נוירולוגית, יותר מאשר גסטרואנטרולוגית, אם יש קיבוץ של איזה... אפשר לתאר את זה כך. למעשה, זו למעשה המחלה ההפוכה של מחלה הרבה יותר שכיחה של החזר. רפלוקס, שבה הספינקטר הזה, הסוגר, למעשה נפתח או יש הרפאיה שלו בלתי רצונית. פה אין הרפאיה. למעשה המילה החלזיה הזה מיוונית אומר חוסר הרפאיה. עכשיו, מה באמת אפשר, מה עם הסימפטומים יהיו? האדם לא יוכל לאכול? האדם... נכון מאוד. אפשר לתאר שכשהמנגנון הזה הוא לא פועל, אז יש קושי בבליעה, שזה למעשה זאת התלונה העיקרית שלה. האדם אוכל ומרגיש שהאוכל נתקע לו בוושת ולא עולה ולא יורד. נכון מאוד. מתלווה לזה לפעמים דברים נוספים. האוכל שנשאר תקוע בחלק התחתון, הוא גם גורם להרגשה של צרבת, רפלוקס, מה שאנחנו קוראים. ואז אפשר לפעמים לבלבל בהבחנה, או להתבלבל בהבחנה בין הרפלוקס. ישנה אוכלוסייה שיותר בסיכון לפתח החלזיה מאשר אוכלוסיות אחרות? למען האמת שאנחנו לא יודעים כל כך לזהות. אין למעשה הסבר טוב למה, מה גם הראשוני, וגם אין איזה אוכלוסיות שסובלות יותר. ישנן מחלות דומות לזה, יש החלזיה שלא נובעת מהפגיעה ראשונית לא ידועה, אלא מגורם חיצוני כן ידוע. למשל, יש פרזיט בדרום אמריקה, זה במיוחד שכיח, טריפנוזומה קרוזי קוראים לו, שהוא פוגע בשריר, והוא למעשה עושה בדיוק את אותה התמונה הקלינית. יש לפעמים גידולים שנתקעים או גדלים באזור של הספינקטר, ועושים גם כן תמונה דומה. אבל שם הסיבה ידועה. וכמובן גם אנשים שלא עלינו מנסים להתאבד עם חומרים ששורפים ומקפצים את כל הוושת, אבל זה מנגנון אחר. זה מנגנון שונה, נכון. עכשיו, מה הטיפול בדרך כלל? טיפול בדרך כלל במקרים כאלו טיפול כירורגי, נכון? כן ולא. יש דרגות שונות של טיפולים. למעשה, ישנם 3 סוגים של טיפולים. יש טיפול תרופתי, יש טיפול אנדוסקופי ויש טיפול כירורגי, שמטרת 3 הטיפולים האלו זה למעשה להרחיב או למנוע את הקיבוץ יתר הזה. נותנים תרופות שהן מרפות שריר חלק, תרופות דומות שנותנים אותן למחלות לב או כלי דם, שגם שם הם ניפדיפין או תכשירים אחרים מאותה משפחה, או ניטרטים שנותנים לפעמים לחולים עם מחלות לב וכלי דם. זה יכול להרפות קצת את השריר. העניין הוא שזה עוזר רק למחלה קלה ותחילת המחלה, בדרך כלל זאת עזרה חלקית בלבד, ורוב החולים בסופו של דבר מוקדם או מאוחר זקוקים לטיפול יותר אינבזיבי. נכון. כאשר ישנה אפשרות על ידי אנדוסקופיה,
להרוס את הספינקטר או להרפות אותו. אנחנו יכולים להזריק לאזור של הספינקטר בוטוקס. בוטולינום טוקסין. משהו דומה שהשכנה שלי משתמשת. אנחנו משתמשים באותו חומר שהוא למעשה משתק את השריר, ועל ידי כך הוא מרפא את הספינקטר. אנחנו נותנים כמויות יותר גדולות דרך אנדוסקופ, בגסטרוסקופיה רגילה כמו שעושים בדיקת קיבה. אנחנו דרך מזרקים ומשתקים את הספינקטר שהוא מכווץ על ידי בוטולינום טוקסין, דיספורט או בוטוקס או משהו. נכון מאוד. וזהו היתרון שזו פעולה מאוד לא פולשנית. פה אנחנו רואים תמונה של כבר טיפול יותר מתקדם, כירורגי. כן. יש לנו גם שקף על הבוטוקס. הטיפול הזה, החיסרון שלו שהוא זמני, הוא עוזר לתקופה של חצי שנה, שנה, ולאחר חלוף האפקט, אז יהיה צורך לעשות טיפול חוזר. אבל הוא טוב למשל לאנשים מבוגרים, או אנשים שיש להם מחלות נלוות שלא יכולים לעבור טיפולים יותר פולשניים. טיפול אנדוסקופי נוסף הוא להרוס את הספינקטר הזה בצורה מכנית. אנחנו מכניסים בלון אל תוך האזור, גם כן דרך גסטרוסקופ, אל תוך האזור, קוראים למעשה את הסיבים של השריר. בדיוק ככה. זו פעולה מאוד פשוטה, כי אנחנו עושים את זה כמו גסטרוסקופיה רגילה, אנחנו עושים את זה אמנם תחת שיקוף, והחולה יכול לקום אחרי הפעולה וללכת הביתה. מה שלא טוב שזה לא כל כך מבוקר, אנחנו אמנם שולטים על קוטר הבלון, אבל לא שולטים על כמות סיבי שריר שהם נקראים. אבל זה טיפול מאוד אפקטיבי, וזה בהחלט טיפול שהוא משתווה ביעילות לטיפול הכירורגי. שבטיפול הכירורגי עושים אותו דבר, רק בצורה מבוקרת. חותכים את השריר לאורכו, ובעצם בצורה מבוקרת מבטלים את הספינקטר. פעם היו עושים את זה בכירורגיה פתוחה, או פתיחת בטן בבית החזה. היום כבר 10 שנים או יותר, עושים את זה דרך לפרוסקופיה. בניתוח לפרוסקופי יחסית פשוט, אבל יש לזה סיבוכים, ולכן לכל שיטה יש את היתרונות ואת החסרונות. בסופו של דבר הם די משתוות הטיפולים האנדוסקופיים. מה פריצת הדרך שישנה? הפריצה היא כמו למעשה בכל כירורגיה מזערית. יש יותר ויותר נטייה היום לעשות טיפולים כירורגיים דרך פתחים טבעיים. עושים כירורגיה של הבטן דרך הפה ודרך הרקטום, וגם ככה ניתוחים גינקולוגיים דרך הנרתיק. נכון. ומזה 3-4 שנים יש שיטה חדשה שבו דרך הגסטרוסקופ, במקום לפתוח את הבטן או את בית החזה, אנחנו נכנסים אל הוושט מבפנים ועושים תעלה פנימית, ודרך התעלה הזאת אנחנו עושים את אותו הניתוח שהכירורגים עושים רק מבפנים, בלי לפתוח שום פתח חיצוני. אתם נכנסים ואת הניתוח אתם חותכים? יש פה תמונה, אולי אפשר לראות את זה, התמונה האחרונה. התמונה האחרונה, כלומר אתם נכנסים עם גסטרוסקופ? אנחנו נכנסים בגסטרוסקופיה רגילה כמו גסטרוסקופיה. ואתם חותכים את החתכים שאחרים? הנה פה רואים את זה. עושים למעשה חתך בדופן הפנימית של הרירית של הוושט, חתך העליון, ונכנסים בין הרירית לבין השריר, ועושים תעלה בדופן של הוושט, ומגיעים בערך 10-15 סנטימטר בתוך התעלה הזאת עד למעבר, ושם אנחנו חותכים את השריר. יוצאים החוצה וסוגרים עם קליפסים קטנים דרך האנדוסקופ, ולמעשה החולה הולך הביתה בלי שום פתח חיצוני. כן, עם ושת כפולה כאילו, לא? כן, אבל זמנית. אחרי הפעולה הכל נדבק בחזרה, ולמעשה השריר נהרס, וזה עושה למעשה בדיוק את אותה פעולה כמו ניתוח. מתי עושים את זה בארץ? יש תוכנית להביא מחוץ לארץ בתחילת השנה מישהו שהוא מנוסה כדי להראות את זה. המחלה הזאת היא לא מחלה מאוד שכיחה, ולכן ירכזו את זה בטח למרכזים, איפה שאפשר גם לקבל את הניסיון, כי אין טעם לעשות את זה מרכזים. תודה רבה. תודה לפרופסור פרד קוניקוף ולדוקטור יעל פוליטי. פרסומות ואחריהן, בתוך כמה זמן מרגע אירוע השבץ ניתן להציל את החולה, וגם כיצד מטפלים באי ספיקת כליות כרונית. כבר חוזרים.